מספיק, גם כיף לטייל בבוקר בשבת ועוד לפגוש כזה פסל נפלא. לא תלה בואי, אני רוצה, לכי פה מאחורי הפסל בזהירות. עכשיו אני אספר לך קצת על הפסל הזה. זה פסל ששמו במונוסון, פסל ראשון. וכולם שואלים, מה זה הפסל, מה זה הפסל? ניסיתי לברר מי פיסל, לא יודעים. עיריית יהוד, מישהו תרם לפסל והחליטו לשים אותו פה. זה מבורך. זה יפה. בואי תראי מה יש לנו פה. יש לנו, מה את חושבת שזה, מה זה מביע? זוגיות. נכון מאוד, זוגיות. זוגיות טובה. איך את מרגישה את הזוגיות? על ידי כך שהיא מרכינה את ראשה אליו ומפנה את גופה אליו. נכון, ומחוברים. נכון. הם כאילו גוף אחד. נכון. הם ביחד. כן. יש פה המון רכות. למרות שזה שיש שחור, הוא רך. כי הקו רך. הקו מעוגל. הקו מעוגל. יפה. באיזה מצב הם יושבים? קריאה. כן. אני חושבת שבמצב של קריאה. זה נכון, בואי מאחור, תסתכלי. תסתכלי פה, תתרחקי, תראי. תראי, תראי. מה את רואה מאחור? כאילו על אותו הכיסא. נכון. ומה עוד? ומה הם עושים עם הידיים? הם מחבקים איש את רעותו. כן. ככה. ככה, כן. וטוב להם ביחד. הם נראים לא כמו זוג צעיר וטרי, בעל סערת יצרים גואשת. הם כבר אחרי פרק חיים ארוך, משותף וטוב. ותראי לאן הם מסתכלים. לאן הפנים שלהם? אל העתיד, בכל זאת. נכון, לשם. נכון, קדימה. הם מה שנקרא גיל העמידה. למה? כי אין כאן שערת רגשות, תאווה, סוחפת, ויש כאן מין שלווה שמקורה בניסיון חיים, ככה נראה לי. תראי כמה יפה הצל שלה נופל עליו. היא כאילו מניחה את הראש על הכתף. נכון. ובערב, שהשמש שוקעת, היא נמצאת שם, ויש צל של הזוג על הקיר מאחור. זה מאוד מרגש. הם הולכים יחד עם השקיעה. ובבוקר הם קמים עוד פעם. יפה, יפה מאוד. אבל איך זה שאנחנו לא יודעים מי עשה אותו? ואני מקווה שהוא יחזיק פה הרבה זמן, שלא תהיה ונדליזם. כן, כמה זמן הוא נמצא כאן? פסל חדש, הוא שבועיים, שלושה. יפה, יפה, יפה. יפה מאוד. אבל אנחנו חייבות לגלות מי פיסל אותו. אנונימי. אין דבר כזה. נכון. אני אשאל, אני אבדוק בעיריית יהוד, ואני אבקש שישימו עוד פסלים בנווה מונוסון. נכון. זה מעשיר מאוד את טיולי הבוקר שלנו. נכון. אולי אם נהיה כמו תל אביב, או כמו חולון. יש נכון. הרבה ערים שמצבו את עצמם על המפה עם פיסול חוצות. יפה, נכון. טוב, בואי נראה לך עכשיו את רחוב אגוז. נלך לשקיעה.